הצילום הזה הלך ותפס לעצמו את המקום של המייצג שלי, של תמונת הפספורט שלי. אני פגשתי בראשונה בעגל עם שני הראשים, הוא היה תקוע בתוך חנות ספרים בחלון הראווה, הוא היה אמור כנראה למשוך את המבטים, את המבט שלי הוא משך, זה היה בניו יורק. ומאוד רציתי, לא ידעתי בדיוק מה אני רוצה ממנו, לרכוש אותו, להיות, שהוא יהיה שלי, להצטל... לא היה ברור לי. אבל זה נפטר מהר מאוד, כי בעל החנות כן. דרש 500 דולר. באיזה שנה? והשנה היא 78, ולא היה זה בערך מה שהתקיימתי עליו לחודש. אז התפשרתי איתו על להצטלם, אבל כשהוא מוצא מהוויטרינה. ודגנית ברסט הסכימה להיות הצלמת, ועשינו סשן צילומים כזה, אני והעגל. ואז כשעשינו קטלוג, בתערוכה שלי ב-83 במוזיאון אלנה רובינשטיין, ושרה ברייטברג חיפשה מה לשים בשער, צץ במוחנו הרעיון שזאת תהיה התמונה מייצגת, והיא מאז ועד. מאז הוא איבד את כוחו, משום שהכפילות הזאת הפכה להיות דבר אחד. זאת תמונת הפספורט של מיכל נאמן. בעוד שבציורים שלך את מצליחה לשמור על איזה גבול עמום. לא, אבל שם אנחנו בכל אופן שלושה, הראש ואני. זאת אומרת, אנחנו עושים קבוצה. כאן בסטודיו שלך, זה מקלט? המרתף שלי, המקלט. זה מקלט של הבית בתל אביב. המרתף של הבית, כן. אני לא יודעת אם הוא בדיוק מקלט, אבל הוא המרתף של הבית. הדברים עדיין לא מתחברים. כן, אני מחבב את הבלבול הזה. כמו הבלבול שלקחת מלודוויג ויטגנשטיין, הארנב ברווז? כן, גם הוא לקח את זה ממישהו, אבל כן, זה הופיע בחקירות פילוסופיות, ואני לא התעניינתי בחקירות, אלא בציור שמלווה את כל המילים, שמאייר. במקרה הזה אני הורדתי את השפן ברווז, הוצאתי את זה מתחום של המילים, וניסיתי להחיות אותו בציורים. מה שאנחנו רואים כאן, שוב, את הארנב ואת הברווז למטה, אגב, זה הדף מתוך הספר עצמו שהולך איתך כל הזמן, נכון? אז זה ברווז, נכון? כן, זה ציור שנמצא בלב הפילוסופיה של ויטגנשטיין, נכון. ברווז, ברווז, כן? כן, ואני לקחתי אותו בתור ברווזת. כן. עכשיו, הצבעוניות הזו מושגת בעבודת פרח, נכון? אני נהנית ממנה, אבל זו עבודה, כן, די מתישה ודי, יש בה איזה צד מטומטם, משום שהיא כרוכה קודם כל בלעשות את החיקוי הזה לעץ, שבו גם מופיע הפיגורה של השפן ברווז, רק ברישום, שזה הגדר שתוחמת את כל המשטח הזה של המשבצות, המשבצות של הצבע. את כמעט כמו כמו של לאונרדו דה וינצ'י שהכניס ברקמה של המונה ליזה את האותיות של השם שלו, את מכניסה בתוך הטקסטורה של העץ, מתחת לפסים שאת כל הזמן מכסה אותם אחר כך, את הסמל המסחרי שלך. זה לא סמל המסחרי, זה ההתעקשות של הפיגורה הזאת לחזור ולחזור שוב. היא חוזרת וצצה... יש לשפן כוח התרבות גדול, אנחנו יודעים את זה, אז הוא עושה את זה. אני לפעמים קראתי גם לעבודות באמת שפת ארנבת, שזה ההפוך מהמרובה, זה מה שחתוך. נחזור לפסים. נחזור למה לא קלאסי פה, הייתי אומרת שזה עיוות גמור של כל הפרוצדורות של העבודה של ציור, משום שאני אמנם עושה משבצות, אבל אני אחר כך מוחקת אותם עם הגבים, ואז אני מטפטפת באופן מאוד מסודר על כל משבצת, היא מקבלת את הטפטוף שלה, אין שום דבר ספונטני בטפטוף הזה. מני, אתה רוצה לנגב משהו? אני רואה שזה מלא אצלך פה. כן, אני, זה כלי עבודה לגיטימיים. כן, אני מפרנסת את המפעל שעושה את המגבים האלה. ואחרי שאני עושה את כל המשבצות, אני גם מוחקת אותם, ואז אני שמה מעל כל משבצת את הנזילה שלה בצורה מאוד סיסטמטית, ואז אני מכסה את השורה החיצונית בטייפים, וככה נוצר, והולכת וכל פעם מכסה מחדש, ככה שבעובי נוצר איזה מין מבנה פרספקטיבי, רק שהוא סמוי מהעין לגמרי. אז זה גם התייחסות לקלאסיות של הציור הפרספקטיבי, אבל באופן מאופח. בכל פעם שורה חדשה? עכשיו העבודה הולכת כל פעם שורה חדשה, ככה שהעבודה הולכת ונעלמת,
ואז מדביקה, צובעת, מנגבת, מדביקה. לא, לא, ומטפטפת. ומטפטפת. זה שמה את הצבע, מוחקת, מטפטפת, מדביקה וחוזר חלילה. אז אנחנו יכולים לחזור רגע לציור הגמור? והציור הגמור נשארת עם מין ריבוע קטן כזה שעליו אני מחליטה ברגע הזה תמיד לאבד את ההפשטה המעט בוקית הזאת שהתעסקתי בה עד עכשיו ולתת לציור פנים. יש לו עובי פנים, ש... כן, הוא הלך והתאבק, כן, זהו... אלה מדרגות. כן, אלה מדרגות, כן, אבל מאוד מאוד מינימליות, כן. מיכל נאמן, כן. בציור הזה, בהערות על צבע, יש לנו ככה, את הדריפינג של פולוק, את המדרגות המפוספסות של ג'ספר ג'ונס, נכון? כמו עם הדגל, הדגל האמריקאי, נכון? עם הטקסטורת עץ של מגריט שאומר, זה לא עץ, זה לא ציור של עץ, זה לא ציור וזה לא עץ, זה אני עושה את זה. ואם אתה רוצה, אז הקומפוזיציה היא אולי קצת רוטקוי, במובן הזה שיש פה שני מלבנים שמרחפים זה מעל זה, ובכל אופן... זה לכאורה אוסף של ציטטות, אבל אני גם... או אוסף של רדי-מיידים, כן, אבל אני גם... שאת לקחת מהחיים שלנו. לקחתי מהזיכרון, כן, של כולנו, אבל זה גם ציור שכל פעם מחדש מנסה לגלות את הפנים שלו. ועל זה במקרה כתוב, to read what... was never written. But painted. זה ההוספה שנמנעתי מלהוסיף, כן. לא שאין לנו ברירה, אבל במקרה שלך זה גם יהיה לא נורא לדבר מול הצילומים ולא מול הציורים, נכון? זה תחליף, אבל אני מתעניינת בתחליפים. אז בואו נאמר שלאור זה שהעבודות שלי מתעניינות בתחליפים ובזה שדבר תמיד יכול להיות מוחלף בדבר אחר, כמו שפן בברווז, אז גם צילום של עבודה במקום העבודה עצמה. למדת במדרשה, רנות כן, השרון, כן, שלוש כן. שנים קשות, נכון? שלוש שנים... לא קשות ולא קלות. כן, תחת רפי, תחת גרבוז, תחת כל החברים. לא, גרבוז לא, עוד לא היה אז מורה. עוד לא היה מורה תחת אפילו. תחת רפי לוי ותחת טרנשחורי ותחת אבא פניקל. או, מה שנקרא. היד הטובה של אבא. כן, וכן, היה אבא... היה השם אבא, טוב. כן, אבא מאלה שהאמינו בי. ודום פייגין לימד אותי להלחים, לא שלמדתי, אבל הוא לימד אותי. תראי, פסלת לא יצא. דרשה בימים אחרים, לא. אבל רשמת שאת לפעמים לוקחת ועושה קו. אז את נזכרת באבא פניכל, הרשם... לא, אני מאלה שאף פעם לא מאמינים בכוח הטבעי שלהם. אז אני תמיד עושה את הקווים ככה שהם לא יהיו ספונטניים, כמו שאבא יודע, כמו שאבא פניקה ידע לעשות, היטיב לעשות. לא מאמינה, עד היום את לא מאמינה שאת ציירת. עד היום הציורים שלי הולכים וצוברים את העדות לגבי הפקפוק הפנימי, כן, הפקפוק הזה פנימי להם, אם הם ציורים או לא, אם הם ציורים טובים או לא. הם שייכים למסורת של הציור. אבל ההשכלה הזו, הכתובה בתעודה שלך, היא בתולדות האומנות ובספרות, נכון? נכון. וזה יותר ממסמל את ה... איך נאמר, הספרות והאומנות בו זמנית אצלך. כן. קודם כל, בוא נדייק, זה לא שאנשים יחשבו שעשיתי דוקטורט, אני בשארית כוחותיי עשיתי BA, אבל באמת בספרות ובאומנות. אני אף פעם לא חשבתי על הבינאריות, על הכפילות המסוימת הזאת. אתה באמת צודק. אפשר לשייך את כל הכותרות ואת כל המילים לחוג אחד, ואת כל הנראויות, את כל מה שנראה, את כל הציורים, לחוג השני. אולי לדאבונך את אומנית של ציור שחיה בסוף המאה ה-20, שבה הציור לחלוטין ניתק מהקשר שלו למציאות, במובן שאין לו מודל. זאת אומרת, אם אין לו מודל מהמציאות, אז המילים הן העוגן האחרון שלו במציאות. כן.
אי אפשר לחשוב על המילים שלי, על המשפטים בתור עוגנים, משום שכשתנסה ליצור את ההתאמה הזאת, זאת אומרת להסתמך עליהם, ולקרוא את מה שהן מתארות או מה שהן לכאורה מתייחסות אליו, אתה תימצא בצרות לא קטנות אם אתה רוצה לדבר על בוחן מציאות. לא. המשפטים... להפך, לא, נפגעת? נפגעת מזה שרמזת מזה שאפשר לקרוא ציור שלך ולא לראות אותו? לא, להפך, המילה קריאה ופעולת הקריאה מאוד חשובה לי, זו פעולה שאני מאוד מדגישה, אפשר לומר אפילו שאני גם אל ציור, חזרתי לציור שהוא קרי, שאפשר לקרוא אותו, זאת אומרת שיש בו סימנים מוסכמים. של ציור או של מילים? בשלב אחד, גם של הציור, אם אני מציירת, או משתמשת באימאז'ים. לפני... של מעיל, או של סכין, או של עץ, האימאז'ים האלה הם לכאורה חד משמעיים. זה בעזרת הכותרות שנוצרת רב המשמעות, או ההסתה של המשמעות, או ההיעדר של המשמעות האחת הבטוחה. לפני כמה שנים נכנסתי לתערוכה שלך בג'וליאן, ואמרתי, או, כמו כולם היא חוזרת לציור, ואז במאבק הלא פוסק הזה בין, איך נקרא לזה, אורך לשונך לעומת הפחד של קוצר ידך כציירת, ראיתי את הציורים מהסוג הזה. יפה היחס בין האורך והקוצר, זה יחס שעניין אותי, סתם אני מהירה. כן? כן, כן. היחסים האלה. המעיל הזה. אבל המעיל הזה, כן. המעיל הזה זה אחת ההצהרות הכי בוטות שלך, במובן, אני קודם כל ציירת, או אל תשכחו שאני גם רק ציירת. ולהפך. תראה, אני פשוט מנסה לראות לך איך ההצהרות, הן גם, הן תמיד לא חד משמעיות. כי המעיל הזה, כן, הוא מעיל מצויר, והוא מעיל של בלתי אפשרי מהבחינה הזאת שהכותרת, כן. מתארת את מי שנמצאת, לובשת המעיל בתור פימל פלשר. אבל זאת אומרת חשפנית או סטריפטיזאית. אבל זה כתוב... זה תמיד, הפלשר הוא תמיד מייל, הוא תמיד גבר. With two balls, אם... רק רגע, לא, אני מתכוונת שזה אישה לא יכולה להיות במקום הזה. זאת אומרת, יש איזו הטלת ספק באפשרות. זאת אומרת, זה לפחות פיגורה לא מוחלטת, היא מאוד מערבלת המושגים שלנו. כי אנחנו לא מכירים נשים שפותחות את המעילים ומראות כלום, אנחנו מכירים גברים שפותחים את המעילים ומראים כלום. זה נובע גם בהנחה שהיא קשורה לציור של אנשים, אין מה להראות, לכן הם גם לא יפתחו להראות. ופה, תראה כמה זה קשור לציור, זה נפתח להראות, זה מראה את מעשה הציור, את המשבצות, זה המקום הצבעוני. כאן נכנס נכון. הצבע כמו הגדרה של צבע ולא כשימוש בצבע. אבל הוא גם כמו כלום. אם אנחנו חושבים על המעמד של האישה, על המעמד הסימני שלה, זאת שאין לה מה להראות, אז, אז הראייה של הצבע פה זה הראייה של כלום. זאת אומרת שיש פה משוואות, המשוואות הן דינמיות, הן אומרות יותר מאשר דבר אחד, והן גם מאשרות, זה גם מעשה ציור, אבל זה גם ביטול של מעשה הציור. באותו דבר השני כדורים. זה גם רב כוח, רב און. גם כדורים וגם אשכים. נכון. מתחת למעיל הנשי הזה מופיעים האשכים. כמו שאתה רואה, אחד ריק ואחד מלא. זאת אומרת, זה ריקות ומלאות בעת ובעונה אחת, שזה הנושא של העבודה. זאת אומרת, אולי המילים יכולות להיות כמו הסולם של ויטקנשטיין. שיטה להגיע לשם, אבל לאחר שהגעת לשם, זרוק את הסולם. כן. אתה כבר נמצא. יופי, הדוגמה היא נפלאה בעיניי. העניין הוא שאנחנו עדיין מטפסים ומטפסים. לויטגנשטיין אין רגע כזה שבו אפשר לזרוק את הסולם. הוא דיבר על הרגע הזה, ככה נדמה לי, ככה אני מבינה את זה. הוא דיבר על הרגע הזה שבו אפשר יהיה להיות שם ולזרוק את הסולם, אז נהיה במקום הטבעי הזה. הכתיבה לא באה לעשות אותך אידיוט, היא באה להעיד על האידיוטיות של היוצר או של היצירה. זאת אומרת שהיא לא מספיקה, שהיא צריכה עוד דברים, שהיא צריכה עוד אמצעים. היא מציגה את עצמה, היא אומרת, אפילו בחולשה מסוימת. איך להגיד, זה האוטופיה היא שיום אחד לא נצטרך למילים. נוכל, כמו שאתה אומר, נוכל לעבור על זה בשתיקה, אבל בינתיים. לא, אבל... בינתיים כל הזמן צריך את המילים, גם במעבר מהקולאז' לציור, והדרך יהיה לציור, כי ה... מה שאני מאוד מעוניינת בו, כן. מה שאני מתעניינת בו, העבודות שלי מפנטזות עליו זה הציור. אפשר לומר שהציור הוא הרבה יותר מורכב מהמילה, והמילה מנצחת. לפחות במגע הראשוני איתה. כשרואים מילה ורואים משהו מצויר,
המילה קובעת לך את הגישה לכל היצירה. אלא אם כן שאתה מגלה שהיא לא תיארה לך כלום. אני חושבת שהמצב הזה של הפינגווין נזירה הוא מצב, הוא אחד המצבים האלה. הפינגווין והנזירה לא מתארים את הוונטילטור, אבל אולי הם מתארים את השחור והלבן של הוונטילטור. כלומר, אולי הם מתארים את המצב של הצילום, כלומר, את הנראות שלו, את הסיפור של, של איזה מין צבעים הוא, אבל הפינגווין והנזירה הם ישויות שקיימות רק דרך המילים. זאת אומרת, זה מקרה שבו הכותרת זרקה אותנו למקומות אחרים. אולי מעניינים, כמו בדיחות. יש מקומות שבהם זה אחד לאחד. העבודה הזאת, ריטוש כחול למשל, שוב, המילים הן מתייחסות לצבע, כמו הפינגווין והנזירה, שהן באיזשהו אופן עודות צבעים, עודות שחור ולבן. הריטוש הכחול זה להתייחס למלאכה של, של צלמים שהם עושים תיקונים, איפורים, והם קוראים לזה ריטוש. לרטש תמונה זה להעלים את הפגמים שלה. רק שאם הריטוש הוא בכחול, אז הוא כמובן, מה שמנסים להעלים, מתגלה. זו הזדמנות באמת, אחת ולתמיד, לתעד את העיניים של המדינה. לאחר מלחמת יום כיפור, שנה או שנתיים? לא, לא, באותה שנה. כן? רק לעת סתיו, כן. נגמר הקיץ הנורא והגיע סתיו. לקחת שני גיליונות, זה הנייר? לא, לא, דיקטים גדולים, כן. שני דיקטים, 3 מטר על 1.80 מטר. נכון. כתבת עליהם, כן. העיניים של המדינה, המשפט שחייל גולני, שרואיין אז בברומי החרמון, טבע בתודעתנו. עכשיו, מה שנשאר לנו מאז, זה צילומי שחור לבן מחוף שרטון בתל אביב. אז הישן, החוף הישן, כן. כמה עובדות. זה נצבע באיזה צבע? זה היה צבע תכלת בהיר, טורקיז למעשה. למה? זה היה, כי לחייל היו העיניים האלה, כי אולי לי יש, כי זה התקשר, הצפון היה קשור לכנרת, כי זה הגיע לים, ואני כנרתי במקור, אז אני מכנרת, כן, אז הצבע הזה. זה אולי בגלל זה, כי את עיני החייל לא יכולת לדעת, כי הטלוויזיה הזו הייתה בשחור לבן. באמת? כן, את רואה? הנה. כן, העיניים, הפנטזיה על העיניים. בכל אופן, משוררת. כן, אתה חושב. ליצנציה פואטיקה, את החלטת שלחייל, כן. גולני היו עיניים תכלת. הים התיכון זה הצבע שלו, זה היה לעשות לעשות איזשהו חיקוי, לתת את הצבע של הים, שהוא הגבול החדש. ואני חשבתי ש... המקום של השלטים, לעיניים. זה כלל גם את הזיכרון של המועקות האלה, של ההיסטריה הכללית. יזרקו אותנו לים. יזרקו אותנו לים, כן. זה מה שחשבתי. כמובן. כן, אז זו הייתה הכוונה, כן? בטח, לים, בטח. הגבול המערבי, כן, כי לשם יזרקו אותנו. זה יהיה המקום של שם, המקום של האסון. וחשבתי ששמת את זה בשרתון, משום ששם קרו הדברים. זאת אומרת, חוף שרתון, שם המציצים, שם אורי זוהר, שם אביגדור, שם אריק איינשטיין, עם משהו... עוד לא שמתי לב לזה, אבל אני פשוט גרתי לא רחוק, אז מבחינת הבחירה של איזה חוף, אז היה מאוד טבעי להגיע לחוף שרתון. מה קרה עם העבודה הזו? קודם כל ניסינו ליצור טור, ניסינו זה אני ואפרת נתן ותמי גטר שעזרו לי, וניסינו ליצור טור מקביל, זאת אומרת, שלט אחד ממש של החוף ושלט שני נסוג אל תוך הים, ולא הצלחנו. שמתם אחד על המזח? בעיקר אפרת, שהייתה רבת פעלים, היא הצליחה לשים שלט אחד על המזח ושלט אחד על החול. והם היו אמורים להיות בטור נסוג אל תוך המים. ולהגיד פעמיים, כי אני מתעניינת בהכפלה בדואליות, זאת אומרת שאחד לא יספיק, אז שמנו פעמיים את השלט הזה, העיניים של המדינה. גם כעיניים, הן שתיים. כמובן, כעיניים הן שתיים, כן. וכי היה משהו מאוד פלסטי לחשוב על העיניים של המדינה. שמתם. זאת אומרת, העיניים שהם המדיום של הציור, החוש החשוב בקשר לציור, ועיניים של המדינה זה משהו שהוא אומניפוטנטי, רב יכולת, נכון? משהו שרואה הכל. ושמתם וצילמתם. שמנו, ואני צילמתי, וחזרתי כל יום, ותוך 3 ימים זה כבר לא היה שם. זאת אומרת, האורך החיים היה מאוד קצר. איפה זה עכשיו? אולי איזה אספן גנב לא את יודעת, זה? לא יודעת, לא אני... הוא מחכה עכשיו לרגע שתחתמי לו על זה? זאת עבודה שקלטה, זאת אומרת, היה לו אורך חיים מאוד טבעי. כמו שהרבה דברים על החוף התקלו, במיוחד על ידי המים
והרוחות, אז זה הסתלק, אין לי מושג איך. אם פקח הוריד את זה, אם המים שטפו את זה, אני לא יודעת. אבל זה הופקר לגורלו. העיניים האלה הופקרו לגורלן. העיניים האלה... חזרו בהרבה עבודות. העיניים האלה חזרו, מי זו גבריאלה? גבריאלה זה פשוט מצאתי קטע של עיתון שמספר, זה אחת העבודות הכי זוועתיות שעשיתי. עשיתי אותם כמעט כמו להשתחרר ממשהו שהציק לי, שזה הקטע העיתון שתאר מישהי שהחזיקה בידיים את עיניה השפוחות. אנחנו מכירים את זה בתולדות אמנות, וזה תמיד מראה מאוד מהודר של המרטיריות שמאבדות את העיניים, מאבדות חלקים אחרים, והן תמיד הולכות עם זה ביד. אבל פה היה קטע דוקומנטרי, הוא כל כך הבעית אותי שאני הקדשתי עבודה, וזה קצת מצחיק, אבל המציאות לפעמים עוזרת לאמנות, גבריאלה זה פשוט השם שלה. כן, היא נקראת גבריאלה, זה מתוך הכתבה. שתי עיניה של הנרקומנית שנעקרו בחזריות בציפורניה של אישה. כן, ולנרקומנית, כן, שמה היה גבריאלה, והשם, השם הזה, המעט גברי, הגברי נשי הזה התאים. התעניינתי בפיגורה, בדמות של אדיפוס, שהוא מי שאיבד את העיניים. גבריאלה היא כאילו התשובה הנשית לאדיפוס, היא איבדה את העיניים שלה. זו הייתה עבודה אחת שנעשתה בערך בתקופה של העבודה הסכינים של אדיפוס, שהופכים לסכנות של אדיפוס. אדיפוס הוא בוודאי סובל, אבל היה שווה, הוא נעשה גיבור שלנו. גיבור תרבותי. הקו החד ביותר שאני מכיר בציורים שלך זה הקו של סכין הגילוח? זה ממש... כן, זה פריים, זאת מסגרת... מסגרת? מסגרת בדמות סכין גילוח, זאת אומרת מסגרת שחותכת, כן, לא מסגרת שמפארת, אלא מסגרת ש... ואף פעם זה לא רק סכין גילוח. יש פה את הצורה של סכין הגילוח, שלמעלה כתוב nice, Jewish... curves, פיתולים. הדבר האכזרי ביותר שאי פעם כתבת הוא היה לך בעקבות הקו. כן, זה היה סיפור ששמעתי על מישהו, אציל שהכין, היה עמד להיות מוצא להורג בגיליוטינה, והוא רצה בכל אופן לשלוט על האקט הזה של אובדן החיים שלו, אז הוא נעזר בציור. הוא צייר את הקו, קו מרוסק על הצוואר שלו, וביקש מהתליין, לך בעקבות הקו. זאת אומרת, תחתוך לי את הצוואר כמו שאני רוצה. ואני מאוד אהבתי את זה, שזה מצד אחד אמונה בציור, ברגע האסתטי, אפילו ברגע המסוכן ביותר, יש איזה רגע אסתטי כזה. אתה מצייר ואתה רוצה דיוק, דיוק בביצוע, על פי ההוראות שלך, על פי הקו שלך. אבל הרגע הזה הוא גם, רגע אסתטי, הוא גם רגע של מוות, וזה צירוף שמעניין, כמעניין את העבודות שלי. הם אגב, בפועל הם, הנושא של החתך מאוד מאוד מרכזי כן, להם, של החיתוך, של החתך. פעם שראיינתי אותך אמרת שבעצם, עם כל הכבוד למה שאנחנו מדברים, הקהל לא כל כך מתעניין באומנות. והאומנים, בייחוד באומנות הפלסטית, הם איזו מין קאט סגורה כזו, נכון? שזה אולי... יכול להיות שזה היום פחות מציק לי, אני פחות ערה לזה, או פחות מתאבלת על זה. אולי התרגלתי להיות לבד. דבר שני זה שיש המון אומנים צעירים, זאת אומרת, לפחות למי שנמצא מבפנים, יש הרגשה מאוד ערנית, שהתחום מאוד ערני ומאוד... חי. ערני, ערני, אבל עדיין זה שם אותך במסגרת המכובדת והעצובה, שנקראת ציירת של ציירים. טוב, אז אני אשלים בהכנעה עם המסגרת הזאת. זה לא מסגרת כל כך גרועה להיות בה. לא, אבל אפשר בדיוק לגבייך לשאול למה מיכל נאמן. עכשיו שוב, כשאני אומר פרצה, אני לא מתכוון במובן החיובי של המילה פרצה. עם במצור פרצה תמיד נשמע טוב, אבל... תגיד רק דברים טובים. רק דברים טובים. מיכל נאמן, בזמן ובמקום שבו את עושה את זה, נשאלת השאלה למה את כאן בתל אביב, אישה, בתקופת הפוליטיקלי קורקט, אני אגיד את זה בצורה מאוד בוטה, ציירת בלונדינית ומצליחה, מוערכת, עטורת פרסים וקטלוגים, מדוע היא לא גיבורת טורי הרכילות? זה ממש לא בתחום האחריות שלי, אין לי תשובה. אני כל הזמן מצליחה לענות לכל השאלות שלך, וזאת קשה במיוחד, אין לי תשובה. מיכל נאמן.
מיכל נאמן, תודה רבה לך. תודה. Thank you.